יו אדיר, יש מצב שאתן נותנות לי פטל כזה? פטל הזהב. אוקיי, שים לי פטל. לירי ועדי, שילוב אדירי ופטל הכל התחיל ביום בהיר במחנה, הסיפור הזה עוד יישמע הרבה. החניכים היו צמאים כל כך, כמעט ירדו ואז הפטל פה נכנס. אז הם ירדו להירשם בחמ"ל במהירות ולסיבוב קלים, יצאו ממש בזריזות כאילו לא בכוונה, הטרמוקלים לא היו מלאים כאילו לא בכוונה, הפתלים בכלל לא היו קרים. ואז תמיד כולם קראו להם פטל הזהב, אבל היום זה אמיתי במיוחד, תגידו מי הפטל הכי טעים בעיר, עונים לי מגן, הפטל הכי טעים. כל המחנה מגיעים לפה, תואמים את הפטל הכי מתוק, ואם תיתנו לזה לקרות, הלילה מנצחים ושוברים כוסות. איפה לירי? אני במחנה 24 פטל הזהב. תנו לי רק להמשיך בסיפור, הם פגשו את אדירי והבינו ברור, עוד כוס עליי, עוד 2 אולי התחלנו. ואז החניכים שתו את הפתלים, החליטו עכשיו אנחנו לא יורדים, אני הכוס שלך, את הפטל שלי, את מוזמנת לקפה אבל עדיף פטל. תמיד כולם קראו להם פטל הזהב, אבל היום זה ברור לכל אחד, תגידו מי הפטל הכי טעים בעיר, עונים לי מגן, הפטל הכי טעים. כל המחנה מגיעים לפה, תואמים את הפטל הכי מתוק, ואם תיתנו לזה לקרות, הלילה מנצחים שוברים כוסות. טלים, היידה אדירי. כל המחנה מגיעים לפה, תואמים את הפטל הכי מתוק, ואם תיתנו לזה לקרות, הלילה מנצחים ושוברים כוסות.